ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר שהוא בא לאום כדי להגיד את האמת. אז שמענו את האמת של ברק אובמה. האמת הזאת היא נעימה לאוזן. נכון, זה גם בגלל פוליטיקה, אבל ברק אובמה לראשונה בקדנציה שלו הציג נתונים מעשיים, מציאותיים. מי שלא מתחשב בבעיות הביטחוניות של ישראל לא יכול לעשות איתה שלום. זו האמת. אבל הנה עוד מילה על האמת. זו הכל שאלה של אופי. קודם כל אופי המנהיגים. האם יש להם את האופי לעשות את המהלך, לראות גם את הצד השני. נתניהו את הצרכים הפלסטינים, אבו מאזן את הצרכים הישראלים, ואובמה את הצרכים של האזור. אבל יותר מזה, זה האופי של המדינה. מה הפלסטינים רוצים? הם רוצים מדינה בגבולות 67. מה שנתניהו היה צריך להגיד להם, וזאת האמת, הוא להגיד להם, חברים, הכל תלוי באופי. הכל תלוי באופי של המדינה הפלסטינית שאתם רוצים להקים. אם אתם רוצים להקים מדינה שהיא שוחרת שלום, דמוקרטיה פתוחה ומערבית, אפשר להגיע עד גבולות 67 או כמעט לגבולות 67. כאז אין סימני שאלה לגבי הישארותם של המתנחלים, אין סימני שאלה לגבי האפשרות שאנשים יוצאו להורג ברחובות, אין הרבה סימני שאלה לגבי האפשרות של מלחמה. אבל מכיוון שיש סימן שאלה גדול לגבי אופי המדינה הפלסטינית, והשאלה היא אם היא תהיה עוד מדינה ערבית מפגרת במקרה הטוב, או חמאסטן במקרה הרע, כאן גבולות הוויתורים של נתניהו מוגבלים מאוד. לכן, גם כשיש קיפאון מדיני, גם כשישראל משלמת על זה מחיר, רוב הציבור תומך בקו השמרני יותר. זה לא אומר שהם תומכים בנתניהו, אבל הם תומכים בפחדים שלו. לכן זה בסוף שאלה של אופי. אופי המדינה הפלסטינית ואופי המנהיגים שיכולים להעביר את האמת הזאת לעם שלהם וגם לאנשים אחרים בעולם.